שמי שולה שחם, אני בעלת המטה היחידי של האלוברה בכל המזרח התיכון. מכאן, עד האיים הקנריים, ספרד, לא תמצאו מטה מסחרי של אלוברה. מוצרינו הם היחידים על המדף שיש בהם הרבה אלוברה, טבעית, טרייה, אורגנית, שלא עוברת שום תהליך בחום כדי לשמר על המרכיבים הפעילים. זהו מטה אלוברה כאן. אנחנו כבר 30 שנה חולבים את האלוברה. אני רוצה להראות לכם מה יש בתוך העלים. חומר, מין פילה כזה, שקוף בעצם, שאותו אנחנו, ממנו אנחנו מייצרים את המוצרים. אנחנו נמצאים עכשיו במרכז המבקרים בית האלוברה, לכאן מגיעות קבוצות ובודדים להכיר, להתנסות ולרכוש את מוצרי האלוברה של Just Aloe, מוצרים מאוד מומלצים. אני בשבילכם דוגמה מהלכת, אני הגעתי לכאן בחיילת ב-19 לפני כמעט 49 שנה. אם תעשו חשבון, אני אוטוטו. בת 68, חיה במקום הכי קשה לאור, טמפרטורות קיצוניות, רוחות, אבק, יובש. אני חקלאית, חשופה. אם תתקרבו קרוב, תראו שהאור שלי לא מסגיר את הגיל שלי. מה שיש לי כבר 30 שנה זה בעיקר המוצר הזה. המוצרים שלנו נעשו בהתחלה לפי בקשת תיירות מרפא האור שמגיע לים המלח. כשהתחלנו לא כל כך ידעו בארץ מה זה אלוברה. ומהר מאוד גיליתי שאין לי בשביל מי לגדל וייצרתי ליין של מוצרים על פי דרישת הקליניקות שמגיעות לים המלח. וזהו ביו קרם שומר, מוצר מאוד מאוד מומלץ, קרם לחוט, הזנה, הגנה, יום ולילה, קרם מאוד מוצלח גם לבעיות אור אחרות. למי שלא מכיר את צמח האלוברה, אלוברה עשירה בוויטמינים, מינרלים, חומצות אמינו, אנזימים, מזרזי צמיחת תאים, אנטי-אוקסידנטים, מרכיבי לחות, אלסטין שממצק את האור, אנטי-בקטריאלים, זוהו כ-400 מרכיבים פעילים בצמח. המוצרים שלנו מאפשרים לכל המרכיבים הפעילים באמת להיות בתוך המוצר. אתם מוזמנים.